שלום, אני הניה, אני רוצה לשתף אתכם את הבעיות שלי. את היום ששרגא עזב את הבית, אני זוכרת כאילו זה היה היום. הוא לקח מזוודה קטנה ושם בה בעיקר תרופות, אקמול, דקמול, דקסמול, קורדנטל מתחת ללשון שמא יקבל התקפת לב, והודיע לי חגיגית שהוא עוזב את הבית לטובת בחורה צעירה בוגרת מכון וינגייט, מדריכת כושר צבאי. שרגא שלי כושר צבאי, שרגא שלי בקושי יורד במדרגות והוא עזב את הבית. באותו ערב הוא התקשר, היא לקחה אותו לאחלה קרח. את שרגא שלי כשהוא פותח את הפריזר הוא מקבל גריפה הוא לא קיבל, אבל מרוב נפילות על התוכס יצאו לו התחורים. אז הוא התקשר שאני אתן לו משחה, והוא בא, לקח את המשחה שלו, שם במזוודה והתיישב בטלוויזיה כרגלו ונרדם. אז אני הערתי אותו, אני אמרתי לו שבבוקר הוא עזב את הבית. הוא נזכר והלך. כעבור יומיים המיידלה מתקשרת. היא דווקא נשמעת נחמדה, אבל השכל בקקט. היא לקחה אותו לספורטק, לקפוץ בטרמפולין, ומרוב קפיצות נתפס לו הצוואר. שרגא שלי טרמפולינה, שרגא שלי בקושי עולה במדרגות. אז היא שואלת אותי מה עושים, אז אמרתי לה קנקן מפה קנקן משם, אני שמעתי קנק, אמרתי זהו, חזר במקום. כעבור שבוע היא מתקשרת שוב, הם הלכו עם חברים לעשות ריקודים, ומרוב סיבובים נתפסה לו הרגל. מה עליה לעשות? נו, מה אתם אומרים על זה? תראו, אצלי בלי כל הכושר הקרבי הזה הוא היה בריא כמו שור. אמרתי לה תקשיבי מיידלה, את הסחורה אני כבר לא מקבלת חזרה, אבל הוראות הפעלה אני כבר אשלח לך בפקס. תודה רבה שהקשבתם לי.